אני הולך להגיד לכם דברים שהולכים לצמרר אתכם, דברים מאוד קשים, אני כבר אומר לכם, וזה יהיה מאוד לא נעים. גם הקודמות היו מצמרר. אבל עכשיו זה יהיה באמת מצמרר, אוקיי? עכשיו תראו. עכשיו תראו. אני אומר שכולם רואים את העצים, הרוב רואים את העצים, חלקם רואים תעלים, יכולים להסביר את זה, בייחוד משפטנים שמסבירים כל דבר, למרות שאני עורך דין 27 שנה, אני לא מתמקד כל כך בצד המשפטי, זה פשוט, תלמדו, זה ממש לא משנה. בגץ זה בכלל לא על משפטים. בגץ זה על כוח. בגץ זה על רצון להקים פה דיקטטורה פשיסטית. ואני לא אני אומר את זה שנים, אנשים תמיד צוחקים עליי, מה אני מדבר? אני אומר לכם, זה ממש ככה. אני כבר 20 שנה עוקב אחרי אהרון ברק, והייתי מגדולי המעריצים שלו, שתבינו. אני באתי גם מהשמאל, הייתי מגדולי המעריצים של ברק. כך שהתחלתי לחקור עליו לפני כ-20 שנה, ובאמת גיבשתי דעתי לגביו. הייתי, אמרתי שהוא בכלל עבריין האיש הזה, צריך לשבת בכלל בכלא לפני המון המון שנים, אנשים מתחלחלו מה שאני אומר, אבל היום אנחנו מקבלים רק את ההמחשה הסופית, כי אנחנו רבותיי בדרך להפיכה. אנחנו בדרך להפיכה משפטית צבאית. ואני לא מתבלבל במה שאני אומר. אנשים חושבים שהפיכה צבאית זה משהו שהולכים ועוצרים אותך ברחוב עם חיילים, לא. אבל יש הפיכה צבאית, יכולה להיות גם הפיכה שקטה בלי עירייה אחת. וזה מה שהולך לקרות פה עוד מעט. עכשיו, אני אסביר גם בהמשך קצת על בגץ, ואני אביא אתכם לנקודה הזו של איך זה עומד לקרות, אבל אנחנו בסיטואציה מאוד מאוד חמורה. קודם כל אנחנו נמצאים בדיקטטורה כבר הרבה מאוד שנים. אנשים לא יודעים את זה, אבל אנחנו בדיקטטורה סמויה כבר המון שנים, שהולכת ומתפתחת. למעשה היועמ"שים הפכו למעשה לרשות המבצעת, הם החליפו את השרים, השרים כבר אין להם המון שנים שום סמכויות, רובם דוגמנים שמדגמנים שרים, למעשה היועמ"שים של המשרדים שולטים לחלוטין במשרדים המון שנים. אחת הבעיות היא שהממשלה והשרים מפחדים להגיד לנו את זה, כי נוח להם מאוד להציג את עצמם כשולטים, לרוץ לבחירות ולהיבחר, אבל רבותיי, כבר שנים אנחנו בדיקטטורה, אוקיי? ואחת הדוגמאות שהביאו פה, שהשר לא יכול להגן על עצמו בבגץ, אז אני, כמו שפרופסור דיסקין סיפר, אז אני אומר את זה, זה לא סתם. למעשה אין משמעות לעמדה של השר או לראש הממשלה, מה שחשוב זה עמדה של היועץ המשפטי שלו. ואם השר אומר משהו, זה בכלל לא רלוונטי מה הוא אומר ומה הוא החליט. משנה מה היועץ המשפטי שלו אומר, כי הוא ילך לבגץ, ולמעשה בגץ, אני רוצה שתבינו משהו מאוד חשוב, היועמ"שים במקביל, הם למעשה שליחים של בגץ. בגץ למעשה מנהל שיחה עם עצמו בעתירה, אוקיי? זה הכל משחק, אתם צריכים להבין. הכל משחק מדהים וגאוני, שהכל ברק עומד מאחוריו. אין, היועמ"שים, היועמ"שית בכלל היא שליחה של בגץ. דרך אגב, מישהו שאל פה, האם פה יבוטל הרפורמה, נכון, הסעיף הזה משל? האם אפשר לבטל? כן, ואמר פרופסור דיסקין שהוא לא מאמין, אני כבר מודיע לכם שתבוטל. אני גם אגיד לכם איך אני יודע. אני אומר לכם סוד קטן איך יודעים. איך יודעים? פשוט תקשיבו ליועמ"שית. אם היועמ"שית אומרת שהיא לא מגינה על זה, אוקיי? היא לא, אין לה שום, מי זה אישה הזו בכלל, הבלודין זו שהגיעה? זה סתם אחת מן מיליונים של עורכי דין שיכולו להחליף אותה. היא מקבלת הוראות מהמשרד של חיות, הבנתם? אז אם היא אומרת משהו, אני יודע שחיות אמרה לה להגיד. זאת אומרת שחיות אומרת לבטל את זה, וחיות מחפשת את האפשרות כבר לבטל את חוקי הרפורמה, כי הם רוצים להשלים את ההפיכה. הם רוצים להשלים את ההפיכה, רבותיי, בגלל שהם סגורים עם ראשי זרועות הביטחון. ראשי זרועות הביטחון הולכים כבר להגיד שהם עומדים לציית לבגץ ולא לממשלה. וברגע שהם יגידו את זה, לא צריך להוציא חייל אחד החוצה. רבותיי, ברגע שזה יקרה, וזה כבר למעשה קורה, נגמרה הסיפור, אנחנו בדיקטטורה של בגץ. אבל ההבדל הוא שאנחנו בדיקטטורה סמויה, ואנחנו נהפוך לדיקטטורה גלויה. מה שאנשים לא מבינים, מה שאנשים לא מבינים, רבותיי, אני אומר את זה שנים, אבל אנשים לא מודעים לזה, דיקטטורה, רבותיי, זה משטר פשיסטי. ושלא יהיה פה שום ספק, כל משטר פשיסטי, ברגע שהוא עולה לשלטון, לא משנה ממי הוא מורכב, הדבר הראשון שהוא עושה, הוא מתחיל להפעיל את כוחות הביטחון כנגד מתנגדי המשטר. גם האידיוטים האלה שרצים עכשיו ברחובות עם דגלים ומשוכנים שהם האלופי העולם נורא חכמים, גם אחריהם ירדפו. ופה אני רוצה להסביר לך משהו לגבי מי זה בכלל בגץ, וזה דבר שאף אחד אולי לא מבין. הכי קרובה לזה הייתה שפי, שהסביר לכם משהו עכשיו, ואני אתן לכם את ההקשר. רבותיי, בגץ, בניגוד למה שחושבים, זה לא שמאל בכלל. בגץ זו קאט, תקשיבו טוב, זו קאט, קאט אני אומר,
שבכלל לא מורכבת רק משופטים אגב, היא מורכבת בכלל גם אנשים שהם לא שופטים. בראשה עומד אהרון ברק, שהשתלטה על בית המשפט העליון. והדת, הקאט הזו בעצם היא קאט אנטי-ציונית, שבבסיס של הרעיון של מדינת כל אזרחיה. אנשים מכירים את המושג הזה? מה זה מדינת כל אזרחיה? כל אחד מקשקש לי מדינת כל אזרחיה. רבותיי, מדינת כל אזרחיה זה חיסול הרוב היהודי בישראל. אוקיי? לא חיסול הצביון היהודי, כמו שאנשים חושבים בטעות. זה חיסול הרוב היהודי. זה הרי הסיבה אגב שמתאמצים לבטל את חוקי המסתננים אחד אחרי השני, שהם הולכים והכניסו לפה מסתננים בלי סוף. זה הסיבה שאני הייתי מעורב לפני 20 שנה בבגץ המפורסם של איחוד משפחות. אני ניהלתי את ההגנה בבגץ הזה, ואני מודיע לכם שהוא נגמר בנס 6-5, בנס, אחרי מעבר, היינו כבר בטוחים שהפסדנו את הבגץ הזה. אבל 5 שופטים, מתוכם אסתר חיות, אחת מהם אסתר חיות, תמכו בהכנסת מאות אלפים של מוסלמים למדינה. בדרך אגב שתדעו, עכשיו מונחות בפני אסתר חיות 9 עתירות חדשות שאנשים לא יודעים עליהם בכלל. עוד פעם לבטל את האיחוד הזה, רק שהפעם היא כבר סגרה את הדלת לאנשים כמוני להופיע בבגץ. למעשה עכשיו זה התבצע מאחורי דלתות ואף אחד לא יודע. רבותיי, כל המטרה של הבגץ הזה, כל המטרה שלו זה להציף את המדינה במוסלמים ומסתננים ולבטל את הרוב היהודי. אתם צריכים להבין שהרציונל של בגץ, דרך אגב,